לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. אם בא לכם להתארגן ביחד איתי לנסות את המייקאפ החדש של ביוטי קר וגם להתעצבן קצת על אנשים ברשתות חברתיות, אז תמשיכו לצפות. טוב, אז כמו שאמרתי, אני באמת הולכת לנסות את המייקאפ החדש של ביוטי קר. קיבלתי את שני הסוגים, והאמת שבהתחלה רציתי לנסות את זה, את המייקאפ הקליל יותר, אבל ראיתי באמת ברחבי היוטיוב שרוב הסרטונים שעשו זה על המייקאפ הזה, אז החלטתי לעשות על המייקאפ עם הכיסוי הגבוה יותר. בעצם קוראים לו מייקאפ דאבל קאבר, והוא מייקאפ עם כיסוי אטום. הפורמולה החדשה בעצם מכילה חומצה הילורונית, אז אנחנו ננסה ונראה. המחיר שלו הוא 14.90, אז אם המוצר טוב זה יהיה סופר כיף, כי אתן כבר יודעות שאני ממש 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 אוהבת מוצרים שהם נגישים. אני מזמינה הרבה מהאתר הפולני, וככה באמת ביום יום אני משתמשת בדברים יותר נגישים ולא מוצרי יוקרה. באיפור, בטיפוח אני חושבת שאפשר להשקיע קצת יותר. באיפור אני פשוט לא מתאפרת כבד ביום יום, אז אני קונה דברים שהם זולים יותר. אני אתחיל מהפריימר של מקס פקטור, שהוא מהאתר הפולני, והאמת שהמלצתי לכן עליו. ביוטי קר שלחו לי גם שתי פריימרים האמת, אבל אני רוצה לנסות את זה, את המייקאפ עם פריימר שאני כבר מכירה ואוהבת, ולאחר מכן אני כבר אנסה גם עם הפריימר הרגיל בפעמים הבאות. עכשיו השעה 10, ובעצם אני חוזרת הביתה ב-2, אז אני אוכל ככה להראות לכן את המצב של האיפור, איך הוא מחזיק והכל, וכמובן אני אגיד לכן את ההתרשמות הראשונית שלי מהמייקאפ. חשוב לי כן לציין שאני לא מסתכלת על זה ממבט של מאפרת, אלא ממבט של מייקאפ לשימוש עצמי. בגלל שהכיסוי שלו מאוד גבוה, אני מאמינה שאני יותר אשים את המייקאפ הזה בערב או לאירועים ודברים כאלה, ופחות ביום יום, למרות שעכשיו בוקר, ואני שמה אותו באמת בשביל לנסות ולהראות לכן את התוצאה. אז אני אשים קצת על היד. אוקיי, ננסה עוד כמה דקות, זה יצא. אני מרגישה שזה עומד לצאת. הופה, בשעה טובה ומוצלחת. טוב, אני אתחיל. אני קודם אשים פה בצד הזה ככה נגיעות, ואז נעבור לצד השני של הפנים, שככה תראו את ההבדל. למען האמת שאני ראיתי הרבה השוואות למייקאפ של אסתי לאודר, ואני כאילו פחות אוהבת להשוות בין מוצרי יוקרה לבין מוצרים שהם כאילו הרבה יותר זולים, כי אני לא יודעת, אני לא חושבת שההשוואה הזאת נכונה. אמנם באמת הכיסוי גבוה, אבל לא יודעת, אני לא חושבת שצריך להשוות בין מוצר ב-15 שקלים למוצר ב-200 שקלים. אז זו דעתי, אבל כמובן כל אחת במה שהיא חושבת. אז אני מניחה את זה עם מברשת, ואחרי זה אני אעבור לספוגית, לקבע את זה מעט. אני חושבת ששמתי מעט חומר, אז אני אשים פה עוד קצת. טוב, כדי שהסרטון הזה לא יהיה רק על המייקאפ החדש של ביוטי קר, והוא יהיה קצת יותר מעניין, האמת שיש משהו שרציתי לדבר עליו, על משהו שמעצבן אותי ברשת, בכל אופן אצלי באינסטגרם. ואני אספר לכם, אני אשתף אתכם, ואני מאוד מקווה שאתן לא מהבנות שאני הולכת לדבר עליהן. בגדול זה לא משהו נורא, כן, אבל זה משהו שאני מוצאת את עצמי כן מתרגזת עליו. ושנייה, אז בקיצור, מה שמעצבן אותי זה ש
קודם כל, אני חייבת לציין שאני מאז אוהבת ליצור תוכן גם ליוטיוב, גם לאינסטגרם, כל ההמלצות שאני עושה ואוטפיטים שאני בונה, אני באמת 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 נהנית מזה. ויש משהו שמעצבן אותי, זה שזה לא יודעת, חוסר נימוס, בוא נקרא לזה ככה, אני לא יודעת. כאילו, קודם כל, נראה לי בנות חושבות שלפעמים, הרוב מדהימות, אני חייבת לציין, הרוב באמת מדהימות ומפרגנות, וההודעות שהן שולחות לי, כאילו וואו, באמת, אני חייבת להגיד את זה לפני מה שאני הולכת להגיד עכשיו. רוב הבנות מושלמות, והן לגמרי כאילו עולות על הבנות הפחות מושלמות. בקיצור, רגע פה, תמיד זה חלק בעייתי אצלי, אני אקבע את זה עכשיו. בקיצור, יש בנות שחושבות שאני חייבת להן משהו. מייקאפ קצת, לא, הוא לא לבן, אני חושבת שבמצלמה הוא נראה קצת יותר בהיר, אבל האמת שהגוון טוב, ואני האמת די אוהבת את הכיסוי בינתיים. אני אשים טיפה קונסילר מתחת לעיניים, אבל לפני זה אני אקבע את זה עם ספוגית. זו ספוגית של סיגמה, זו ספוגית חדשה שהזמנתי מהאתר הפולני. אני עדיין ככה מנסה אותה. בינתיים אני די מרוצה, אבל אני אעדכן בהמשך. טוב, אני אשתמש בקונסילר של MAC Studio Fix. זה המוצר היחיד נראה לי שיש לי שהוא ככה די יקר. אני מגוון NC25. בקיצור, אז מה שרציתי להגיד זה שרוב הבנות באמת מדהימות ומקסימות, ואני שרופה עליכן, כאילו זה עושה לי את כל היום. כשאתן שולחות הודעה ומפרגנות וקונות המלצות שלי ודברים כאלה, זה באמת כיף וזה מחמם את הלב. הדבר שמעצבן אותי זה בנות לא יודעות להגיד תודה. כן, פשוט מילה קטנה של תודה. ולמה אני מתכוונת? אני מתכוונת שבסדר, לא מספיק כשאתן שואלות נגיד משהו. אני אתן דוגמה. אתה מישהי שאולי צפה בסרטון הזה, אז אולי תבין שזה פשוט לא יפה. העליתי תמונה, היא רצתה פירוט של כל הלוק שלי. פירטתי לה באהבה, מילא לא אמרה בבקשה, אני כבר רגילה לזה שלא אומרים בבקשה, ומזה האמת אני פחות מתרגשת. פירטתי לה הכל, מאיפה הגולף, מאיפה הג'קט, מאיפה המכנס, מאיפה הכל, כל הלוק. והבחורה אפילו לא טורחת להגיד תודה. תודה שהקדשת דקה מזמנך וכתבת את כל הלוק שלך, שאת ממש ממש לא חייבת לעשות את זה, כי ביקשת. למה? אני באמת שואלת למה? למה לא להגיד תודה? אם את לא מעריכה את אפילו דקה שאני השקעתי כדי לכתוב לך ולענות לך, וזה הזמן שלי ואני לא חייבת לעשות את זה, למה לא לכתוב תודה? אני לא חייבת לענות, אני מאוד רוצה לענות, אבל פעם הבאה אני כבר לא יענה לה, כי זה פשוט מרגיש כמו זלזול בזמן האישי שלך. בן אדם לא באמת באמת לא מעריך את זה שאת עונה לו, אז למה שתמשיכי לענות לו? ובאמת יש בנות שזה עוד יותר מעצבן, שהן פעם אחרי פעם שואלות ואני פעם אחרי פעם עונה, והן לא טורחות להגיד לך תודה או בבקשה. ואני פשוט החלטתי שאני מפסיקה לענות להודעות כאלה, כי זה מבאס אותי, זה מעצבן אותי. הזמן שלי חשוב לי, ואני חושבת שלא רק אני, כל יוצר תוכן או בן אדם שאתם פונים אליו, תגידו תודה שהוא ענה לכם, כאילו זה לא כזה קשה. אני שמה פודרה בננה של אסנס מתחת לעיניים, כאילו איפה ששמתי את הקונסילר. על המייקאפ עצמו אני לא שמה, כי הוא גם ככה די מט וכבד כזה, אז אני שמה רק מתחת לעיניים. אז לאותה בחורה אני לא התאפקתי וכבר אמרתי נחמד להגיד תודה, וכמובן שהיא לא ענתה ולא אמרה תודה. אבל
אני כן לא אשפוט ישר לכיוון הרע, אני אנסה לה, כאילו להאמין שבנות אולי באמת לא שמות לב לזה, אבל אני מאוד מבקשת שתתחילו לשים לב לזה, ולא רק איתי, כל בן אדם שאתם פונים אליו והוא באמת מקדיש לכם מהזמן שלו. רגע, אני שמה עשה הערות, זה גם של ביוטיקר, האמת שזה די ישן, אבל אני אעשה טיפה הערות פה. אז כל בן אדם שאתן פונות אליו, תשתדלו להגיד תודה, כי זה לא מובן מאליו התוכן שהוא יוצר עבורכן, וזה לא מובן מאליו שעונים, ועונים באהבה, כאילו, בכיף. אז לא יודעת, לדעתי זה בסיסי, כאילו מילא כשזה, וגם לא, אבל מילא כשזה נותן שירות ושאלתן מחיר ואז זה לא מתאים לכן, ויש כאלה שבאמת לא עונות, למרות שאני גם לזה עונה ואומרת תודה, אם המחיר לא מתאים לי הכל בסדר, אני פשוט אומרת תודה, אני לא חייבת כלום לאף אחד. אבל מילא, כאילו המטרה שלו היא באמת ש תקנו את המוצר שהוא מפרסם או לא יודעת מה, אז הוא נותן שירות. אבל תשתדלו להיות נחמדים, כי אין ספק שכמובן, כמו שאמרתי, ההודעות הטובות והמחממות לב הם באמת הרוב. פשוט מדי פעם קופצת איזה באמת הודעה כזאת שהיא בלי בבקשה, בלי תודה, כאילו מישהו חייב למישהו משהו, ואז זה קצת מעצבן, אני לא אשקר. אבל בסדר, לא התפקיד שלי לחנך, אבל אצלי בעמוד אני אבקש שתשתדלו להיות נחמדות, זה הכל. טוב, אני מקווה שההערות האלה נראות בסדר, אני לא כזה טובה בהערות. אז באמת זה באמת טיפה לחמם את הפנים, שגם המייקאפ לא יראה לבן מדי. תקשיבו, האמת שאני אוהבת את המייקאפ, אני חייבת לציין, גם לא מרגיש לי כבד מדי, כאילו אני נראה לי אישר אפילו, אני חשבתי שיהיה ממש כבד, וחשבתי שאני אבוא הביתה ואחרי זה שאני אצא אני כאילו אחליף את האיפור, שזה לא יהיה לי כבד מדי, כי חשבתי שזה יותר לערב, ואני די אוהבת אותו, האמת. תקשיבו, אני רוצה להמשיך עם העיפרון גבות החדש שלי של קטריס. הראיתי לכם אותו בסטורי, זה עיפרון גבות שהזמנתי מהאתר הפולני. השתמשתי בו כבר פעמיים ואני ממש ממש מרוצה. יש פה את המסרק הזה ואת העיפרון, ואני חושבת שהוא יושב ממש טוב על האור, קל למרוח אותו, גם קלעתי בגוון, שזה אני מאוד מאוד מרוצה. אני צריכה כבר לחדש את שיטת השערה, ואין לי כסף! אז אני עם העיפרונות האלה, מה אני אחדש? נראה לי שזאת שעשיתי אצלה היא נראה לי בחופשת לידה. טוב, אני אשים עכשיו אייליינר ואני אחזור אליכן, כי אתם יודעות כבר שאני לא טובה בלשים אייליינר ולדבר תוך כדי, נראה לי אף אחד לא טובה בזה, מי שכן אז שפו, אני כבר חוזרת. טוב, אני אחרי אייליינר ומסקרה, ועכשיו אני אשים קצת ברונזר. בואו נראה באמת איך הוא מתקבע עליי, המייקאפ הזה. חשוב לי לציין שכאילו אני לא מתכוונת לפגוע במישהי במה שאמרתי, אז ככה, כאילו אני לא רוצה שמישהי תיפגע ותיקח קשה אם אולי היא מתישהו גם התנהגה ככה, אבל בגדול אני חושבת שביקורת בונה זה לא דבר רע, וגם כשאומרים לי ביקורת בונה, כן, לפעמים זה לא נעים, אבל כשאומרים את זה בצורה יפה,
אז הכל בסדר ותמיד יש לנו לאן להשתפר כבני אדם, אז חשוב באמת תהיו טובים יותר לאנשים אחרים, תשתדלו בכל אופן. להגיד תודה זה בדיוק שנייה וחצי בערך לכתוב את זה במקלדת באייפון. אז אני פשוט חושבת שזה מאוד מאוד נחמד גם כאילו להחזיר לאנשים שאם ענו לך לדוגמה לצורך העניין, לדוגמה שלי, אז להראות שאתה כן מעריך את זה שעונים לך ומקדישים לך מהזמן הפנוי. זהו, אז בשורה התחתונה אני פשוט לא רוצה שמישהי תיקח את זה קשה, פשוט תיקחו את זה לתשומת לבכן. יש בן אדם מאחורי המסך, מאחורי האינסטגרם, מישהו שעושה עבודה קשה ועושה את זה במיוחד בשבילכם, כאילו אני מאוד נהנית מזה, אני עושה את זה גם בשביל עצמי, אני לא אומרת שאני עושה את זה רק בשבילכם, אבל מן הסתם המטרה היא גם שאתם תהנו מהתוכן, מן הסתם. דבר אחרון, אני הולכת לשים אודם, אני משתמשת היום באודם, איפה הוא נעלם לי? אודם של מק שקניתי, זה כאילו גודל מוקטן וקניתי אותו באיזה 50 שקלים, היה להם מבצע, אז זה היה ממש שווה, וזה גוון וויל, שזה גוון, איך אני אומרת וויל? כמו איזה, לא יודעת אנגלית כל כך, לא נורא, אתם תסלחו לי. והאמת שפעם אחרונה שמתי אותו עם ה... כאילו עברתי אחר כך עם תוחם של ביוטי קר, זה תוחם מה זה ישן, בוא נראה אם יש פה מספר, מספר 15, וזה די התאים, אז אני אשים את האודם עכשיו. זהו, ולפני שאני מסיימת, אני רוצה להגיד לכם תודה על התמיכה שלכם בי, ושאני ממש ממש אשמח שתירשמו לערוץ שלי, בגלל שאני עובדת עכשיו על הגרלה מה זה שווה, באמת, עם מוצרים סופר שווים, ואני ממש רוצה לעשות את זה כשאני אגיע ל-3,000, אבל יש לי קצת זמן לזה. אני לא בטוחה שזה יקרה ב-3,000, כי אם ייקח לזה ממש הרבה זמן, יכול להיות שאני אקדים את ההגרלה, כי לא בא לי למשוך את זה יותר מדי. כרגע אנחנו כמעט על 2,600, אז אני מה זה אשמח שתעזרו לי להגדיל ככה את הקהילה ואת הערוץ, ותצטרפו אליי, ותפעילו את הפעמון, שככה תדעו כשעולים סרטונים חדשים. גם לא עוקבת באינסטגרם, אני באמת מעלה שם מלא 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 המלצות, בעיקר של בגדים ואופנה. עוד מעט אני מתכוונת להעלות גם דברים לבית, וזהו, אני כאילו ממש ממש אשמח שתצטרפו למשפחה הקטנה שלנו. אני הולכת לשים את האודם כי נראה לי שאני קצת חופרת, אז בואו נשים ביחד. זה צבע מה זה יפה. זה הצבע שלו, והאמת שזה האודם שהייתי איתו בסרטון של מומלצים ומאכזבים. הגיע הזמן להוריד את זה, כן, וואו, זה יופי. השיער שלי פשוט מזעזע בזמן האחרון, כאילו פה, הוא לא מסתדר לי, יש לי פה את השיערות הקטנות האלה שאני עושה להם פן, ואז שיער כזה נראה רע. אבל לא נורא, אני רגע אשים את התוכן ואני חוזרת אליכן דקה. טוב, אז כרגע רושם ראשוני מהמייקאפ, האמת שדי מעולה, אני אוהבת איך שהוא יושב, אני לא מרגישה שהוא מדגיש לי משהו לא טוב, כאילו לפעמים דווקא לטובה. אני רוצה לציין שהמייקאפ של קטריס לפעמים לא מסתדר לי באזור הזה, ואני מרגישה שאני מאוד אוהבת את איך שהמייקאפ הזה יושב. אז אני גם מתה לנסות את המייקאפ השני, שזה כיסוי יותר קליל, אבל אני לא מרגישה שהוא כבד לי מדי, האמת. הכיסוי שלו הוא מלא, הוא טוב, אבל אני לא מרגישה שהוא כבד על האור שלי. כמובן שאנחנו נראה איך הוא מחזיק, אם הוא לא מתחיל להתקלף לי או משהו פתאום, איך הברונזר יחזיק עם המייקאפ הזה ככה במהלך היום. אז אני מבטיחה ב-2, שזה עוד 3.5 שעות, לצלם לכן, ואני מאוד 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 אשתדל לצלם גם בערב, אבל אני לא מבטיחה שאני אספיק. אז מבחן של ככה 3 שעות כן יהיה מבחן עמידות, בערב אני אנסה גם שזה יהיה ככה קצת יותר מ3 שעות, וזהו, בגדול אני מרוצה, כאילו זה מייקאפ ב-15 שקל, צריך לזכור את זה, זה ממש, אני לא יכולה עם השיער, הוא לא מסתדר לי.
זהו, אז חשוב לזכור את זה, באמת תראו ככה מקרוב, הוא יושב ממש טוב. אני מרוצה. זהו, אז באמת אני אסיים כרגע את החלק הראשון של הסרטון פה. אם אהבתם עד עכשיו, אל תשכחו לעשות לייק לסרטון ולעזור לי לקדם אותו. תגידו לי אם כבר ניסיתם את המייקאפ הזה ומה חשבתם עליו. זהו, אנחנו ניפגש עוד כמה שעות ו... טוב, אהובות שלי, הבטחתי לכן שאני אחזור להגיד לכן ככה אם אהבתי את המייקאפ. הורדתי את האודם, חזרתי עכשיו הביתה והוא די נמחק לי, אז כבר הורדתי אותו, אבל במייקאפ לא נגעתי. השעה 4:15 ו... רציתי ככה להגיד לכן מה חשבתי. אני לא נגעתי במייקאפ, כאילו מבחינת... פודרה, דברים כאלה, לא נגעתי בכלום, סך הכל הורדתי פה את האודם עם נייר טואלט בעדינות. שמתי לב שכן בסנטר ובאף טיפ טיפה רואים את הנגבוביות. הנה, אפשר לראות, טיפה כאילו נראה יבש. ובאף קצת גם, אני אעשה זום שתראו. ופה גם אפשר קצת לראות שזה כאילו טיפה ירד. מקווה שאני לא מפחידה מדי ככה מקרוב. אבל בגדול אני כן מרוצה, כאילו זה לא כזה מציק לי. פה טיפה אולי, אבל אני בהחלט, תוך כדי שאני כאילו עושה סקירה, אני גם זוכרת שזה עולה 15 שקלים. זה משהו שאי אפשר להתעלם ממנו, אין מה לעשות. אז... אני אוהבת איתך שהמייקאפ יושב. הברונזר, אפשר לראות שכאילו הוא מחזיק את הברונזר מצוין, הוא לא זז לי. הכל באמת נראה טוב, במצח זה טוב, שזה אזור שהוא הרבה פעמים מתייבש לי ונראה לא טוב, אז זה באמת טוב. אז זה בגדול ככה, דעתי.